תסתכל אליי. כן. כל אחד בקטע שלו, את צריכה מאוד מצחיקה עם העיניים. 3, 4 ו... מדהים! הצילומים האלה לא חיפשו דוגמנים 1.90 מטר, לא בדקו משקל או היקפים. היו רק שני קריטריונים להשתתפות. להיות צעיר וחולה סרטן. צוחקים על המחלה. צוחקים על הכימו בעצם. שזה אחד הדברים הכי קשים שעברתי. וזה דרך עכשיו לצחוק על הכל בדיעבד. זו אותי טובה. זה הכי מגניב כאילו אלה. בוא נעשה את זה. בואו. כולם פה חברים בחל הסרטן, חולים ומחלימים שבאו להצטלם לאתר החדש של הקהילה שחוגגת שנתיים פעילות. ודוד, זהו. קהילה עם שותפות גורל, שבאה בין טייק לטייק, ברור שהסמולטוק במסדרון יישמע ככה. אני רואה שהשר מתחיל לצמוח. אה, תראי פה איזה דלים. קצת, מילחת כבר? כן. צילחתי שבועיים אחרי האחים האחרון. גם רעות סוקולסקי נהנדה מול המצלמה בזכות זה שענתה לי שני הקריטריונים, גם בת 28, גם חולה בסרטן השד. טוב, אז כולם לוחצים עליי לעשות את הקרחת, והאמת שגם קצת צורף לי בראש, אבל עוד לא התחילה לי נשירה מסיבית. אנחנו לפני הטיפול הכימותרפיה השני, ואומרים שאחרי השני ממש מתחיל חזק. אז אנחנו הולכים היום לעשות קרחת. ביום שהודיעו לי שזהו, שאני חולת סרטן, אני יודעת שעכשיו אני נכנסת לתוך תופת, לתוך גיהנום. ולא יודעת מה, איך החיים שלי הולכים להיראות, איך אני הולכת לקום בבוקר, איך אני הולכת להיראות במראה שלי, בהרגשה שלי. עד אותו יום היא הייתה על גג העולם, צעירה ויפה, אחרי תואר שני, גרה בתל אביב עם מחבר, עבדה בכנסת, בתור הדוברת של אורלי לוי אבקסיס. ואז לפני חצי שנה, נכנסה לסטטיסטיקה האגומה. אני פשוט תוהה, כאילו, כמה אנשים היו צריכים להתמודד בגיל 28 עם השאלה, אם הם הולכים לחיות עד גיל 29. ואיך זה יראה, זה כאילו... בעיניים שלי, אתה חושב שהכל הולך להיות שחור. יאללה, אנחנו עושים את זה, מסיימים טיפול ונשארו עוד 7. 7 למנהלק. את הכימותרפיה סיימה ממש לא מזמן, ההקרנות עוד לפניה, אבל היא והבן זוג לא עסוקים רק בזה. אנחנו רוצים חתונה ממש מצומצמת. כן, לפי מה שאני רואה מהרשימות שיש לנו עד עכשיו, אז יהיה לנו 250 מוזמנים. לפני חודשיים קיבלה הצעת נישואים מאיתי. השיער אמור לצמוח מחדש עד החתונה. צריך לבחור פה גם את העיצוב וגם את הדי-ג'יי. רעות יודעת שהיא בת מזל שהיא מוקפת מכל עבר, לא רק במשפחה וחבר'ה, אלא גם בחברים החדשים, מקבוצת הפייסבוק של חל הסרטן. חל הסרטן זה מפיג בדידות. אתה מרגיש שאתה לא לבד, יש איתך עוד אנשים לחברים לצרה, ואתה מרגיש בבית שם. אתה מרגיש שם, אני יכול להתבטא איך שאני רוצה, לשאול את השאלות, שלא תמיד נעים לשאול, ואתה מקבל את הטיפים הכי טובים, כי אין חכם כבעל ניסיון. 20,000 חברים יש בקבוצה של חלס, כמו שהם קוראים לעצמם בקיצור. קהילה שהמטרה שלה לתת מענה לצעירים בני 18 עד 44, שהמחלה תפסה אותם בשיא של החיים. וזה לא שאין לזה גם צדדים נחמדים. סוף סוף אני רזה. החיות השוות באונקולוגית ב'. חלה. לא משלמים על הסרת שיער בלייזר. גנג'ה ברישיון, בן אדם. האתר הראשון מסוגו, גם הקבוצה, מרכזים עבורם אינפורמציה וטיפים בהתמודדות היומיומית שמתאימה לקבוצת הגיל שלהם. מתזונה לבריאות, מעבודה, לימודים, ילדים וזוגיות. הכל כמובן בשפה המהירה, הקצבית, המצחיקה. שמדברת לכולם. הכרתי מישהי בטיפולים, שתינו חול הסרטן. למי המצב יותר גרוע? לא יודע, נראה לי... מי עמוד ראשון? מי הולך עמוד ראשון? נראה לי שתינו צריכים ביטוח חיים טוב. הכוח המניע מאחורי היוזמה היא זוהר יעקובסון. סוכנת השחקנים שלפני 9 שנים, ביתה טל בת ה-25, חלתה בסרטן. בימים הראשונים... כשהגענו למחלקות, היינו בהלם. כי לא האמנו שבחורה צעירה בת 25, בשיא החיים, בשיא החיוניות, בשיא היופי שלה, צריכה להיות במחלקה
כשלשני צידה שורבות נשים בנות 80. כאילו התקווה נעלמת באותם רגעים. זה היה כל כך קשה שפשוט ירדתי לבית חולים לילדים ואמרתי, אולי נביא אותה לפה. ואז ראיתי עגלות של תינוקות. הבנו בצורה מאוד מאוד ברורה שהגיל הזה מוזנח. הוא מוזנח בהמון המון המון היבטים. אחרי 10 חודשים טל נפטרה מהמחלה. זוהר וינקה לבעלה החליטו לא לשקוע רק באבל האישי, אלא לפעול לשינוי. בתחילה הקימו את מרכז טל בבית החולים תל השומר, שייתן לצעירים במקביל לטיפולים הקונבנציונליים, גם טיפולים משלימים לגוף ולנפש. אחר כך הבינו את הכוח שבתמיכה הקבוצתית, והקימו את חל הסרטן. השלב הבא היה לצאת למאבק ציבורי, ומה יותר מתבקש מלעזר בבוסית של רעות. אני חושבת שאתה חווה את זה ברמה כזו אישית וקרובה, וההתקלות מול המערכת המאוד קרה, והמאוד קמצנית לצערי. פה הבנתי שזה תחנות רוח שאי אפשר לתת להם ככה לעמוד, וצריך להילחם בהם גם אם זה קשה, אבל אנחנו ננצח את זה. המטרה של זוהר והצוות שלה היא לא רק שיכירו בקטגוריית הצעירים, אלא שכל מערך הטיפול והתמיכה ישתנה בהתאם. אם זה אשפוז נפרד, טיפול בנושא הפוריות, טיפולים נפשיים, ולא רק בתוך בתי החולים. כל משרדי הממשלה צריכים להתעורר ולקחת את זה לידיים. אם זה משרד הבריאות, אם זה משרד הרווחה, אם זה משרד החינוך, אם זה ביטוח לאומי. בכל העולם נרשמת עלייה של צעירים חולי סרטן. בארץ, לפי הסטטיסטיקה, מאובחנים מדי שנה כ-3,800 חולים בגילי 18-44. יותר מ-300 בחודש, שרק מחפשים איך להתמודד עם המחלה. כאן נכנס חל הסרטן לתמונה. זה הפך לתפקד כמו חממה, כמו אינקובטור של יוזמות שמגיעות מהשטח. החבר'ה מחלימים, הם היו שם, הם מבינים מה היה חסר, והם באים עם יוזמה. אני עדיין מאוד מאוד מתרגשת לראות את כולכם פה, כי זה באמת כאילו, כל פעם אני מסתכלת ואני אומרת איך הדבר הזה מחלום הפך למציאות. מי שהרימה את הכפפה הייתה רוני, שהחליטה ליזום את סדנת חל הסבתלה. היא בוגרת סרטן במערכת הלימפה. בגיל 25 גילתה את זה במקרה בהליך להוצאת ויזה בסין, שם עבדה בחברת הייטק. אחרי שהחלימה, ההתמודדות הכי קשה עבורה הייתה עם שוק העבודה. איך עוזרים למעגל אחרי שיצאת לכמה שנים מהמרוץ? פתאום כל הקלפים נטרפו ולא ידעתי יותר מה אני רוצה לעשות. לא ידעתי גם מה אני בכלל, איך אני עכשיו אחרי המחלה, סדרי העדיפויות שלי השתנו, הכוח הפיזי שלי השתנה. לא ידעתי אם אני אוכל לתת את אותה תפוקה למעביד פוטנציאלי. יש לי פה קלפים של כל מיני סוגים של נעליים, ואני רוצה שאתם תבחרו זוג נעליים שמייצג את הנעליים שאיתם אתם יוצאים לדרך. כאן בסדנה מנסים לתת כלים להתמודד עם השילוב של העבודה והמחלה וגם אחרי. עם המעסיקים שחושבים שעכשיו שאתה בריא במרכאות, הכל חוזר למה שהיה. אבל אצלם, שום דבר לא מה שהיה. תופתעו לשמוע ש7 מתוך 10 צעירים נכנסים לדיכאון דווקא אחרי ההחלמה. כשהתמודדו עם הסרטן היו מגויסים ומוקפים. עכשיו צריכים להניע את החיים מחדש. לקום בבוקר לעבודה. כשאתה נמצא בסיטואציה של הרעיון, ואין לך מושג מה לענות להם אם אתה כן יכול להתאים או לא יכול להתאים, זה לא רק האמון שלך בעצמך, אלא אני לא יודעת. אין לי מושג אם אני אוכל לתת כמו שהיה פעם, אז גם איזה סוג עבודה אני מחפשת. נכון, ישבתי בבית, הייתי חולה המון זמן, אבל אני גם בן אדם הרבה יותר אופטימי בעקבות הדבר הזה, ואני הרבה יותר יודעת לעמוד במצבי לחץ ובחוסר ודאות, וזה משהו שהוא valuable, וזה משהו שהוא שווה למעסיק פוטנציאלי להעסיק אותי. סמך. מה זה סמך? סמך. תומש שם. כשגילו לרועי את הסרטן, הוא וקרמית בדיוק עברו לבית החדש במושב. זוג צעיר עם תינוק בן 1.5 ואחת בבטן. 3-4 ו... בדיקת דם שגרתית בישרה, יש לך לוקמיה. ברגע אחד, כל הבית התערער. הכי קשה זה הנטישה. כן. הוא לא באמת היה איתי, הוא לא יכל לתמוך בי, הוא היה נורא נורא עסוק במקום שלו. ואני הייתי לגמרי לבד. לא אכפת לי לקחת יותר תפקידים. אין לי בעיה לקחת יותר תפקידים, אני יכולה לקחת מלא תפקידים.
אבל זה שאין לי בן זוג שנמצא, שאני יכולה לדבר איתו, שאני יכולה... שהוא שם, לשאת במקום הרגשי, זה המקום הקשה. גם היום, 5 שנים אחרי, המחלה של רועי עדיין פעילה. יש תקופות טובות יותר, טובות פחות, אשפוזים, בדיקות וטיפולים. תקופה ארוכה ומתישה שבה רועי נלחם במחלה, ושניהם נאבקים בתוך הכאוס, גם על התא המשפחתי. היו רגעים שחשבתם לפרק את החבילה בגלל זה? לענות? יכול, כן. אני חושב שזה הרבה עלה כשיח בינינו, זאת אומרת, כמקום דווקא בריא, אני אגדיר אותו, ומקדם. של לבוא ולשים את הקשיים ולהגיד, כן, אני עוד רגע כבר יגיע לרגע הזה. בוא נעשה איזשהו שינוי, בוא נייצר משהו אחר. ולא משנה מאיזה פה זה בא, ההרגשה הזאת. אבל כן, היא הייתה שם לא מעט פעמים, ובכל פעם צמחנו ממנה. אז מה אנחנו עושים מחר בסדנה של השיח מעגלים? רועי וקרמית החליטו לשתף אחרים בהתמודדות שלהם, לנסות לעזור לכאלה שממש כמותם. הסרטן תפס אותם באמצע המרוץ שגם ככה קשה בגיל הזה. עבודה, ילדים, משכנתה. לרועי שהיה פעיל בחל הסרטן היה ברור שזאת הפלטפורמה המתאימה. הקשר פה, אנחנו נדבר עם קצת הקשרים גם. הקשר שלי עובר, אוקיי, אנחנו מעבירים. בימים אלה הם מנחים סדנה לזוגות שהוא או היא מתמודדים עם המחלה. מאפשרים מקום שבו אפשר לדבר על יסורי המצפון של שני הצדדים, על הפחד לאבד את בן הזוג, על הילדים, על חלוקת התפקידים שמשתנה מדי יום. יום אחד אני מסוגל לעשות דברים, ולמחרת אני לא. ויום אחד אני באשפוז, ויום אחד אני בבית, כל היום. יש לי זמן פעמים להיות עם הילדים ולבשל ולעשות כל מיני דברים כיפים. ולמחרת שוב פעם לא. אז רגע, מה התפקידים שלנו? אנחנו גייסו אותנו, אנחנו קצת כמו חפשים. גייסו אותנו למלחמה הזאת, אנחנו, הם הגנרלים, הם עוברים את זה, הם יודעים לאן עוברים, אנחנו מכוונים את הדרך. אנחנו לא מקבלים את ההחלטות. כי אם נועה אומרת טבעונות, אז זה טבעונות. ואם היא אומרת לא חימו, אז זה לא חימו. עליך, אתה מדבר על העני שלך? בטח, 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 ברור. את התמונה הקבוצתית שמרו לסוף יום הצילומים לקמפיין. כל אחד מחזיק מספר. על הלוח של רועי כתוב 30, אצל רעות 28. הגילאים שבהם מובחן אצלם הסרטן. המספרים זועקים את המסר של חלס. תראו כמה אנחנו צעירים. תראו את הצרכים שלנו, תבינו את הייחודיות ותעזרו לנו. כמו שאנחנו כקהילה עוזרים אחד לשני לנצח את המחלה, לשנות מציאות.